מניה שווה את הערך המהוון של זרמי הדיבידנדים הצפויים לה. זה נקרא דיבידנד דיסקאונט מודל. מה זאת אומרת? אנחנו צריכים, כדי להבין את זרמי הדיבידנדים, צריכים לדעת את שער הריבית שמתאים. כדי להבין את תזרים הדיבידנדים הצפוי, צריך לדעת מה שיעור הריבית ליבוא. אז אם נתון לי מה הדיבידנדים שחברה מחלקת ומה שער הריבית ליבוא, אני יכול לתמחר את מחיר המניה. אוקיי? אז מה מניה שווה? מניה שווה לערך המהוון של תזרימי הדיבידנדים. שימו לב, זה כמו אג"ח. מה שווה אג"ח? לערך המהוון של תזרימי המזומנים. אז מה שווה מניה? לערך המהוון של תזרימי הדיבידנדים. עכשיו, נניח שחברה מחלקת דיבידנד של 5 שקלים לאין סוף שנים. כל שנה מקבלים 5 שקלים. אז בואו ניקח למשל דוגמה. חברה מחלקת דיבידנד של 5 ש"ח כל שנה לאין סוף שנים. הדיבידנד הבא יתקבל בעוד שנה. אם שער ריבית להיוון הוא 10%. חברה מחלקת דיבידנד של 5 ש"ח כל שנה לאין סוף שנים, הדיבידנד הבא יתקבל בעוד שנה. אם שער הריבית להיוון 10%, כמה שווה המניה היום? אוקיי? אז יש לי ככה. 0, 1, 2, 3, אינסוף, 5, 5, 5, 5. מה אתם יודעים להגיד בשער ריבית להיוון? עשרה אחוז. אז מה אנחנו יודעים? איך נוסחת ההיוון לאינסוף? Present value לאינסוף שווה לפיימנט, מחולק בשער ריבית, כלומר, 5 לחלק ל-0.1 זה מחיר המניה היום. 5 לחלק ל-0.1, יופי, שווה 50 שקלים. אז כלומר, כמה שווה מניה שמחלקת דיבידנד כל שנה של 5 שקלים החל מבעוד שנה? היא שווה 50 שקלים. אם החברה תחלק מחר דיבידנד ראשון, ובעוד שנה עוד דיבידנד, אז צריך להוסיף. אז בואו, אם אני מוסיף 5 שקלים, אז אני צריך להוסיף 5 שקלים של המניה של הדיבידנד שיחולק מחר, אוקיי? אז ככה, אם חברה תחלק דיבידנד מחר של 5 ש"ח, ובכל שנה 5 ש"ח, ומחיר ההון להיוון 10%, מהו מחיר המניה היום? אז מחיר המניה היום פי שווה 5 ועוד 5 מהוון, יוצא 55 שקלים. כלומר, הוספתי את הדיבידנד למחיר המניה הקודם. למה? כי אני צריך להתחשב בזה שאני מקבל את הכסף הראשון, את החמש הזה, אני מקבל אותו מחר, אוקיי? אז זה ההבדל בין לקבל היום או לקבל בעוד שנה. אז 5 שקלים ועוד הערך המובן של תזרימי מזומנים.
אבל מה יכול להיות אם למשל חברה מחלקת דיבידנד שמשתנה משנה לשנה? אז מה צריך לעשות? להבין את הדיבידנד כל שנה. אז בואו ניתן דוגמה, נניח ככה, חברה תחלק בעוד שנה דיבידנד של 10 שקלים. בעוד שנתיים דיבידנד של 14 ש"ח. מחיר מניה צפוי בעוד שנתיים הוא 40 ש"ח. שער ריבית להיוון 7%. מהו מחיר המניה היום? אז שימו לב, יש לנו דיבידנדים משתנים וגם מחיר מניה שאני יודע מה הוא יהיה בעוד שנתיים. נניח יש לי זכות לקנות את המניה במחיר מסוים. אז אני מצייר את תזרים המזומנים של החברה. מה יהיה תזרים המזומנים? תזרים המזומנים יהיה מה יהיה תזרים המזומנים? יהיה 0, 1, 2, 3. אז עכשיו, ב-0, ב-1 אני מקבל 10 שקלים, ב-2 אני מקבל 14, וב-2 אני מקבל גם עוד את מחיר המניה הצפוי 40 שקלים, שזה 54 ביחד. אז אני עכשיו מהוון את זה, אז נהוון P שווה 10 מחולק ב-1.07 בחזקת 1 ועוד 54 לחלק ל-1.07 בחזקת 2. אז המחיר של המניה היום יהיה 54 לחלק ל-1.07 בחזקת 2 ועוד 10 לחלק ל-1.07 יוצא 56.51. אז מה זה נקרא? המחיר המהוון של הדיבידנדים, אוקיי? אז תזכרו, כמו שיש לנו אג"ח הערך המהוון, יש לנו את הערך המהוון של דיבידנדים. עכשיו, מה קורה שיש לנו צמיחת קבועה של דיבידנד? איך אנחנו מתמחרים צמיחה קבועה של דיבידנד? אז נניח שיש לנו מצב כזה, צמיחה קבועה של דיבידנד. שימו לב, חברה חילקה היום דיבידנד של 8 שקלים. הדיבידנד יצמח החל מהשנה ב-5% לאין סוף שנים. מחירון להיוון הוא 16%. מהו מחיר המניה היום? אז שימו לב, איך זה בא לידי ביטוי? אז יש לנו ככה, 0, 1, 2, 3, אינסוף. אז היום יש לנו 8, קיבלנו מניה היום ב-8. כמה היא תהיה שווה בעוד שנה הדיבידנד? הוא יצמח ל-5%, אז זה 8 כפול 1.05 בחזקת 1. מה יקרה בעוד שנתיים? הוא יהיה 8 כפול 1.05 בחזקת 2. 8 כפול 1.05 בחזקת 3, 8 כפול 1.05 בחזקת n, בסדר? מינוס 1, או n. זה, עכשיו, אם אני מהוון את זה ב-16%, אז את זה אני מהוון ב-16%,
בחזקת 1, בחזקת 2, בחזקת 3, וכך הלאה. כל זה מתכנס למה? יודעים למה זה מתכנס? זה מתכנס, מחיר מניה של חברה בצמיחה שווה, דיווידנד של שנה ראשונה, שזה זה, אוקיי? לחלק למחיר ההון של החברה, K פחות שיעור הצמיחה. זה נקרא מודל גורדון. אז זאת אומרת שפה בדוגמה הזו זה 8 כפול 1.05, זה דיווידנד בעוד שנה, לחלק ל-0.16 פחות 0.05. אז שימו לב, אז התוצאה יוצאת כאן שמחיר המניה היום, 8 כפול 1.05 לחלק ל-0.11, יוצא 76.36. אז שיעור הצמיחה, הוא יורד מתוך מחיר ההון, אז אני מאבן במחיר יותר נמוך, מה שצריך לשים לב תמיד שהנוסחה נכונה לדיבידנד בעוד שנה. אז אם איזה דיבידנד היום שצמח ב5%, זה יהיה 8 כפול 1.05. אוקיי? אז ככה מחשבים מחיר מניה כשיש לי צמיחה קבועה של הדיבידנד. אז אתם צריכים להכיר את זה ולהכיר גם כשללא צמיחה. יש שני מצבים, מצב שמתחיל בעוד שנה, מצב שמתחיל מהיום. אז זה הרעיון של דיבידנדים. אז בואו ניתן עוד דוגמה, אז ככה, שימו לב לשאלה הבאה, אפשר לעבור דף? רגע, שנייה. אפשר. אז יש לנו ככה. מחיר המניה היום הוא 128 ש"ח. המניה חילקה דיווידנד של 12 ש"ח שיצמח ב-3% בכל שנה. מהו מחיר ההון של החברה? שהריבית להיוון. אז פה אני אומר, P שווה דיווידנד 0 כפול 1 פלוס K, 1 פלוס G, לחלק ל-K מינוס G. אז הדיבידנד היום היה 12 שקלים, הוא צמח ב-3%, 1.0. רגע, למה זה עכשיו 0? מה? למה זה דיבידנד 0? כי זה דיבידנד 0 כפול 1 פלוס G שווה לדיבידנד 1. נכון? אז שם כתבתי רק דיבידנד 1. דיבידנד 0 כפול 1 פלוס G שווה דיבידנד 1. בסדר? אז זה יוצא זה לחלק ל-K מינוס 0.03. כמה כל זה צריך להיות שווה? אז אומרים לנו שהמחיר הוא 128. פי שווה 128. אז נפתור משוואים נעלם 1. 128 שווה 12 כפול 1.03 לחלק ל-K פחות 0.03. אז כמה יוצא? יוצא לנו ש-12 כפול 1.03 לחלק ל-128, נוסיף לזה 0.03, נקבל ש-K שווה 12.66%. כלומר, מחיר ההון של החברה הוא 12.66%. שימו לב, אז אם יש לי היום את מניית טבע, ואני יודע כמה דיבידנדים היא חילקה, אז אני יכול לדעת מה השוק מתמחר את שיעור התשואה שלה. נכון? בהנחה שהדיבידנדים יהיו כאלה או אחרים. אז אני יכול גם לבדוק כמה דיבידנדים היא חילקה בעבר, לעשות ממוצע, ולהגיד בוא נשליך אותו קדימה. אז זה הדרך לאמוד
את השווי של מניות.